بدويت يا شدانو انا عربي قام موقع سنخل ميوت ايش بعض عربي رملة طبعا دي فهم بوتو بخت تمين بقى غير علام مدعوت سي ايش ده غير علام كذا علام ابا اولاي ברוך אתה אדוני אלוהיכם מלך העולם שאתה אומר אלוהים שלכם, לנו יש את אללה אני אחד, שתיים ורמלה אללה זה גרצה אחרת, אוקיי? זה כמו אייפון ואנדרואיד ורק אחד מתפוצץ בסוף לי יש אנדרואיד רמלה, מה שמך? איפה הוא? הוא ענק הנה הוא אחורה פאדי, ערב טוב, הכניסו אותך? כל הכבוד, אין הבטחה בחוץ. נכנס פה מאחורה, יש פה דלת. פאדי, מה עושה בחיים? תוכן נסיעות. לאן? לעולם הבא. מארגן מפגש עם אלוהים. דיל,